11 שנים של ירי רקטות בלתי פוסק הפכו את שדרות לעיר מבוצרת שנראית כמו מקלט. בכל פינת רחוב מיגונית ולכל דירה נוסף חדר עשוי הרבה בטון ופלדה. אין עוד עיר כזאת בעולם. העיר הזאת עמדה במבחן הגדול ביותר במבצע עופרת יצוקה וזכתה להערכה וציונים לשבח. הדברים האלה נאמרים בעקבות כתבה שפורסמה בשבוע שעבר בידיעות אחרונות. בידיעה הודלפו נתונים ממסמך של פיקוד העורף על מצב ההיערכות ברשויות המקומיות. שדרות קיבלה ציון נכשל ובעיר זועמים. השר לענייני עורף עד לא מכבר מתן וילנאי אמר שאם יש עיר שהוא שקט מאוד באשר להיערכות של הזמן חירום זו שדרות. עיריית שדרות שיגרה מכתב חריף לפיקוד העורף. בעירייה לא הבינו איך העיר בעלת המיגון הגבוה ביותר לטענתם זוכה מהפיקוד בציון כל כך נמוך. שדרות, אני חושב, זה הדגם החזק ביותר של היערכות נכונה לזמן חירום. התפתחו במבצע עופרת יצוקה דגמים של ניהול העיר תחת מצב חירום שזיכו אותנו בפרסים בינלאומיים ופרסים לאומיים. בסוף השבוע שיגר מפקד פיקוד העורף האלוף אייל אייזנברג תשובה לעיריית שדרות, ובה כתב כי הנתונים שפורסמו חלקיים, שדרות ערוכה באופן טוב, וכי אין ספק כי הרשות אינה נכשלת כפי שצוין בידיעה, כך אייזנברג. אבל הכתבה בידיעות כאמור מתבססת על נתונים של אותו פיקוד העורף. כשאתה בא אל ראש המערכת ושומע ממנו את הדברים, מה זה משנה מה אמר מישהו אחר בתוך המערכת? אני חושב שהעיר שלנו ערוכה, וזה חשוב מאוד שהתושבים שלנו ידעו. העירי לעבר העיר הממוגנת ממשיך, אבל לראש העירייה חשוב לשמור לא רק על הביטחון, אלא גם על תחושת הביטחון. חשוב שהתושבים שלנו ידעו שכתבה כזאת יכולה או עלולה להרער את החוסן שאנחנו מטפחים במשך כל כך הרבה שנים.